סלמון תקה נרצח שלוש פעמים. פעם אחת על ידי המשטרה. שוטר לא בתפקיד ששלף אקדח לא בצדק וירה בו למוות. בפעם השנייה התקשורת שלוקחת את סיפור חייו ומציירת אותו כעבריין שצריך לראות בו, כך למעשה התירה את דמו. בפעם השלישית הציבור, אותו ציבור שאומר לנו, איבדתם אותה. רבותיי, יש כאן רצח שיטתי, רדיפה של שחורים במדינת ישראל. הדבר הזה חייב לפסק עכשיו. לא ייתכן מצב שהילדים שלנו ייצאו מבית שלמים והם יחזרו בארון קבורה. אנחנו לא ניתן שהדבר הזה יימשך. אנחנו נאבק בכל דרך כדי לעצור את הקטל, רצח, הרג, רדיפה של הילדים שלנו, של בית ישראל.